שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. חברים, היום יש לנו אנבוקסינג, כמו שאתם רואים, על חבילה אחת בלבד. מזמן לא צילמתי אנבוקסינג על חבילה אחת בלבד. בלי יותר מדי דיבורים, בואו פשוט נפתח אותה. קיבלתי אותה, כמו שאתם רואים, עם DHL. ראיתי איפשהו תאריך על החבילה מחודש פברואר. זאת חבילה האחרונה סגורה, הישנה שיש לי כרגע בבית. ובזה אפשר להגיד שסיימתי עם כל החבילות הישנות שקיבלתי ב-11 ל-11. ולפני חצי שנה וכל מיני דברים כאלה. אוקיי חברים, יש פה משהו של שיומי? מה זה? זה שיומי? לא ברור, בואו נמשיך לפתוח. לפני שאני ממשיך לפתוח, קודם כל שכחתי על ההתחלה לעשות את זה, רציתי להציג את עצמי. קוראים לי אנטון, מי שלא יודע, מי שחדש בערוץ, ומי שעדיין לא יודע, יש לערוץ ערוץ טלגרם, ששם מתפרסמים מבצעים הכי שווים כמעט כל יום חוץ משבת, במוצ"ש גם כן אני מפרסם, וחוץ משישי בערב. בקיצור, תמיד יש שם דילים טובים, תמיד יש שם מבצעים טובים, קופונים, מאוד נוח, לא צריך להסתבך, נכנסים לטלגרם, מקבלים התראות אך ורק על דילים, לא כמו בפייסבוק, ששם יש דיונים ושאלות, ישר נכנסים, רואים בצורה מאוד נוחה, מאוד ברורה. טלגרם באמת, לדילים זה דבר הכי נוח שקיים, יותר נוח מכל אתר שקיים, יותר נוח מכל קבוצת פייסבוק שקיימת, אני אומר את זה גם כן כמשתמש. כצרכן. כמובן יש גם פייסבוק. בקיצור, כל הלינקים מתחת לסרטון. אוקיי. משהו של שיומי. טלפון זה לא. אוקיי, בואו ננסה להבין מה זה. טלפון זה לא, מה זה? וזה של שיומי, זה לא מותר, כאילו למרות, זה כנראה של שיומי. אני מנסה לראות איזשהו כיתוב על המדבקות. אופה, אוקיי, טוב, עצרו הכל, עצרו הכל, זה משהו שאני הזמנתי, זה לא נשלח לי לסקירה. יש פה אקדח דבק של שיומי, אני לא יודע איך הוא לא הגיע עם DHL, זה לא הגיע עם DHL, כאילו לא, עכשיו אני פשוט נזכר, זה הגיע לסניף דואר, למה יש פה מדבקה של DHL? אני לא יודע, יכול להיות בתוך סין זה איכשהו היה עם DHL, לא משנה, יש פה אקדח דבק של שיומי, של מותג טונפון, שזה מותג ששייך לשיומי, שעובדים באיזשהו שיתוף פעולה, אלחוטי, מה מיוחד פה? הוא אלחוטי, דבק, וואה כמה דבק יש פה, זה לחברה שלי דרך אגב שהיא מעצבת, והיא מדי פעם, והיא ביקשה ממני שאני אזמין לה את זה, ניתן USB, כמו שאמרתי אלחוטי, פה יש את כפתור, את המנורות, כפתור הדלקה, אוקיי. דבק נמכר, כאילו אפשר לקנות כזה דבק בנפרד, גם בארץ, גם באלי אקספרס, כמובן שהוא צריך להיות בעובי מסוים, בקוטר מסוים, לא בקוטר מסוים שיתאים לזה. כבל USB יש, בואו נראה מה יש לנו כאן. דרך אגב, אני זוכר את זה, למרות שמזמן לא פרסמתי אותו, אני זוכר שהוא אמור להתחמם תוך דקה אחת בלבד, וזה מצוין, אנחנו נבדוק את זה ממש עוד כמה רגעים, שאני אבין פה מי נגד מי. שנייה. אוקיי, זה המעמד, את זה חיפשתי. בואו נדליק אותו כבר עכשיו, בבקשה שיהיה טעון, בבקשה שיהיה טעון שאני לא אצטרך להתין אותו, בבקשה. לא, צריך קודם כל כנראה להכניס דבק. הכל בסינית. הכל בסינית. אוקיי, בואו נכניס אותו. אתם רואים? כן, אתם רואים? בואו נכניס את הדבק. הכנסתי. אוקיי. הכנסתי עד הסוף. נכנס קטנצ'יק, קליל מאוד. פעם אחרונה החזקתי אקדח דבק, אני לא זוכר, בבית ספר נראה לי. אוקיי, נדלקה פה מנורה ירוקה ומנורה אדומה. לפי ההיגיון, כן, על המנורה האדומה, ההיגיון שלי הנכון, יש פה גלים כאלה של חימום, אז זאת אומרת שהמנורה האדומה עדיין אומרת שזה עדיין לא התחמם. בואו ניתן לו דקה. טוב, אני פה בלי סטופר, בסדר, אני אשתמש פה בשעון שיש לי על המצלמה, ולא, אני לא אעביר את זה, או שאני כן אעביר את זה בהילוך מהיר, אני עוד לא יודע. מה שכן, אני חושב שבינתיים אני אוכל לדבר איתכם קצת. חברים, כמו שאתם רואים, ערוץ חזר להיות פעיל, ואני רוצה קודם כל שאתם תגיבו לי מתחת לסרטון, תתחילו לרשום לאיזה מוצרים אתם רוצים לראות, סקירות, אנבוקסינגים,
תבינו שיש הבדל בין סקירה ולבין אנבוקסינג. אנבוקסינג זה איזשהו מוצר, על זה אני יכול לעשות אנבוקסינג, על סכין לפתוח, לחתוך, להגיד אחלה סכין יפני, תודה רבה לכם, ביי ביי. אבל אנבוקסינג על טלפון למשל אי אפשר לעשות, צריך לעשות לו סקירה, כאילו גם אנבוקסינג גם סקירה. ועוד, תסתכלו, עברו 40 שניות, זה כבר ירוק, מה אנחנו נדביק? נהרוס משהו, מה אנחנו נהרוס חברים? אפילו לא סיימתי לסיים את המשפט שרציתי להגיד, את המחשבה שהייתה לי בראש וכבר שכחתי אותה. 3.6 וולט, מצוין. אוקיי, בואו ננסה, אני מפחד, אני אומר לכם, אני עכשיו ידביק את עצמי. אוקיי, בואו נדביק, תקשיבו, בואו נדביק, בואו נשתמש עם הקופסה הזאת. הכל חי, לא התכוננתי, לא בכלל מהחבילה הזאת, באמת ששכחתי, באמת ששכחתי. עכשיו פשוט, כמו שאמרתי לכם, עשיתי סדר בארון, ראיתי עוד חבילה של DHL, הייתי בטוח שיש פה או אוזניות או טלפון או משהו כזה גדול. דבק אחד נפל, כמה אלה קיבלתי? כמה דבק קיבלתי? 5, 3, 1 בפנים ואחד על הרצפה, סך הכל 10. אני חושב לתקופה הראשונה, די, לא ליפול יותר. זה יספיק, יאללה, בואו נלחץ. וזה מתקפל בצורה כזאת, אוקיי. תדעין. הנה, עובד, בואו נעשה לכם קצת זום, חבר'ס. עובד ועוד איך, עובד. נוח. פצצה. פצצה, עובד. בואו נראה אם הדבק, סתם, דבק, כמובן שדבק יעבוד. דבק ידביק, אין ספק. מצוין, חבר'ס, מצוין. לינק אני אשאיר לכם מתחת לסרטון. אני בזמנו, אני לא יודע כמה הוא עולה עכשיו, עד כמה המוצר הזה מבוקש, עד כמה עלה לו המחיר או ירד לו המחיר. יש פה סלולה של 2000 מיליאמפר רשום פה. ולא, הוא לא חם בכלל. בכלל, פה לא חם, פה כמובן אני לא מטומטם כדי לגעת, אבל כל החלק הזה הוא בכלל לא חם, אפילו לא חמים, כלום. הוא עלה 18 דולר או 20 דולר, משהו כזה, בזמן בתקופה שאני קניתי אותו, ואני מזכיר לכם, זה היה בפברואר. כמה עולה עכשיו אני לא יודע, אני אנסה להשיג קופון, כי כן, אני חושב יש לי הרבה תלמידים שרואים אותי, יש לי הרבה סטודנטים שמתעסקים בעיצוב, או בכלל אנשים, אני יודע, עם ילדים שמדי פעם אוהבים לעשות משהו ולהדביק משהו. שנייה, מה זה הדבק הזה? הנה הוא כבר התייבש, בואו ננסה ככה. אוי, זה כזה מטומטם מה שאני עושה. כן, חבר'ס, אבל זה באמת, זה דבק, תבינו, כאילו, אין מה לבדוק את הדבק. אני מבסוט, אני ממש ממש מבסוט, ציפיתי שהוא יהיה יותר גדול מבחינה פיזית. זהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, חפרתי לכם. אתם ראיתם את זה בשידור חי, בלי שום עריכה, שתוך 45 הוא התחמם, וזה באמת תוצאה. העיקר במפרט אתם רשמו עד דקה, לא יודע למה, אבל... פצצה, ודרך אגב, דבק? לא, דבק לא מסריח בכלל, אפילו אין את הריח הרגיל של הדבק. טוב, זה לא נדבק כי צריך ללחוץ את זה כמובן, ואני לא לחצתי. תודה רבה לכם חברים, לא לשכוח לשים לייק לסרטון, להפעיל את הפעמון, לעשות מנוי, פייסבוק, טלגרם, כל הלינקים יהיו מתחת לסרטון. תודה רבה לכם, ביי ביי.